ביוזמתו של סגן ראש העיר ויושב ראש ועדת הרווחה דאז, מר רומן פרס, אשר במשך 6 שנים אלו מלווה ומקדם את התוכנית באופן אישי. אני מזמינה אל הבמה את סגן ראש העיר ומחזיק תיק הרווחה, מר רומן פרס, לשאת דברי ברכה. ערב טוב, כבוד ראש העיר, אורחים יקרים. אני האמת שחשבתי איך להיות קצר ולברך ואיזה מילים למצוא, אבל לפני תחילת הערב הזה ניגשה אליי אסתר, שהיא חברה בקהילה, אדוני ראש העיר, אמרה לי משפט שאני חושב שיכול לשקף את כל האווירה הזאת. היא אמרה לי, איזה כיף שאנחנו מזדקנים ביוקנעם עכשיו, בעידן הזה. אני אומר, אמנם תיקנתי אותה ואמרתי מתבגרים, אבל זה רק סימנטיקה. אני חושב שבהחלט קהילה תומכת זה אחד הדברים היפים שקרו ליוקנעם ולאוכלוסייה המבוגרת שלה, ואני רוצה להודות לכל אחד שאימין בתוכנית הזאת והצטרף אליה, ואני רוצה להודות לך אדוני ראש העיר על זה שאתה מנחה אותנו כל הזמן, מתעניין ומוביל באמת את הדאגה הזאת לאוכלוסייה המבוגרת שבהחלט יוקנעם כולה חייבת לה ביסודות שלה. אני רוצה להודות לכל אלה שהם שותפים לעשייה, ובעיקר באמת לאליזבטה, אם הקהילה, כל הכבוד לך. דני בבא, תראו, דני בבא, מי שלא מכיר אותו, הוא לא למד עבודה סוציאלית. אולי זה סוד למישהו, אבל הוא לא למד. אבל דני בבא, הוא למד מה שהוא יודע ועושה אותו באמת, אב הקהילה המיוחד, הוא יודע להעניק לאנשים חום, אהבה, וחברי הקהילה מחזירים לו את זה בכמה וכמה וכמה. אז תודה לך על כל מה שאתה עושה ליוקנעם. אורלי קורן. אורלי, את יודעת שאני מאוד מעריך אותך. באמת, את אחת האנשים המקצועיים בתחום הזה שאני פגשתי. ואת יודעת מה, אני לא מתפלא שאת מצליחה להוביל קהילות תומכות ומצליחה באמת במוקד אנוש. אני גם לא מתפלא שאת מצליחה להיות אחראית על כ-5 יישובים, שיש בחלק מהם אפילו יותר מקהילה אחת. אבל בזה שאת מצליחה לנהל את דני בבא, אני מצדיע לך ומגיע לך באמת, את גם יכולה להיות רמטכ"ל. ובאמת, המון תודה, דני, אליזבטה, באמת, לכל אלה, לכל העוסקים במלאכה, גם אגב לשירותים חברתיים ועמותה, ודני, ככה, האמת שבערב הזה היית צריך לדאוג לגיוס ביום ראשון של הבת שלך, רחלי, שאנחנו מאחלים לה גם הצלחה ושירות כאן, אבל היום הזה באמת בחרת להיות כאן, ובאמת, כל הכבוד. תמשיכו ככה, מסיבת גיוס שלה, כן. ונומי המיוחדת שלנו, בת שירות לאומי, שבאמת הייתה שותפה והכינה את הערב הזה עם כל הבנות של ועדת בני זקן, שעושות שירות ביוקנעם. כל הכבוד, ישר כוח, ושיהיה בהצלחה.